הכנתי כוס תה. לחצתי על הכפתור של הקומקום, והתיישבתי לכתוב איזה משהו, ושכחתי את עצמי, המשכתי לכתוב, ולא שמתי לב שהמכסה של הקומקום קפץ, והמים רתחו ורתחו ורתחו, ולא שמתי לב, רק אחרי זה, לא יודע, 20 דקות בערך, פתאום אני שומע משהו עובד, זה היה רותח כמעט שעתיים, למה? בדרך כלל, הקומקום הזה שאתה מחסה אותו, לראות תרמוסטט, שנותנו להגיע לרמת רתיחה, אני לא יודע מגיע לזה מספיק, 45 מעלות, 50 מעלות, לא יודע כמה. עכשיו הוא הגיע ל-80 מעלות, מה נפקא מינה? אם יהודי מגיע לרמת רתיחה באהבת השם, אוי, זו התלהבות, תוריות שמיים. ורמת הרתיחה הזאת מתקררת מהר מאוד, כי לא נתפסת במשהו, זה לא תקין, אי אפשר לחיות ככה. אתה צריך אתה לבד לחטות את הרתיחה, ואתה צריך את מה שעכשיו רותח, להביא לכלל פסים מעשיים כאן בעולם הזה. תורה, הכי חשוב.